שלום למאזיני 555. אני שמח היום לארח את עמית. אני הייתי מרואיין בשבוע שעבר, והיום אני המראיין ומארח את עמית. אז תודה דבר רבה על ראשון, ההזמנה. שמחה. אני הרב מנחם לנדה, מנהל את המרכז של חב"ד לישראלים בסיליקון וואלי בקליפורניה, ואנחנו פה 20 שנה. ופועלים לתת שירות לכל מי שרוצה, כמה שהוא רוצה, לחוות חוויה יהודית, לחוות את היהדות כאן באזור. ובחרתי לארח אותך עמית, את תספרי על עצמך, בגלל אני חושב שהנושא שלנו הוא שרשרת, וזה שרשרת מובהקת. אז בבקשה עמית, את... תודה רבה הרב. אז שמי עמית, אני כאן בישראל. היינו ברילוקיישן, כל המשפחה בארצות הברית לפני כמה שנים, ולרילוקיישן בקליפורניה, איפה שהרב לנדה נמצא, יצאנו כשהילדים שלי היו קטנים. הבת שלי עלתה לכיתה ב', הבן שלי עלה לכיתה ו', ונראיתי לגמרי אחרת. יצאנו עם בעלי אריק דרך מקום העבודה שלו, בנק לאומי, מתוך מטרה לחוות חוויה. יצאנו כמשפחה חילונית לחלוטין, והגענו לקליפורניה, לסאניבל, ליד סן פרנסיסקו, עמק הסיליקון, למי שזה אומר משהו. ולקח לנו זמן. ההחלטה לצאת למסע הזה הייתה מאוחרת יחסית, ובאמת נחתנו בסאניבל ככה בתאריך יחסית מאוחר. הילדים התחילו ללמוד בבית ספר ציבורי, כי שוב באנו לחוויה. החלו ללמוד בבית ספר ציבורי בתחילת נובמבר, ופתאום באמצע נובמבר, אחרי שבועיים בפאבליק, עם כל ההלם של הקליטה בארץ אחרת ועם קשיי השפה והכל, הם חוזרים לי הביתה עם תרנגול הודו. זה היה מבחינתי אירוע מטלטל. אני חושב שהמאזינים לא מכירים את המושג, אז אולי זה החגיגה של ה-Thanksgiving, כן? החג של בדיוק. Thanksgiving, זה התרנגול חג ההודו. ההודיה של ארצות הברית לא מחובר אליי. לא מחובר אליי, לא בתפיסה של מה שהיה שם בהיסטוריה שלהם, לא מחובר אליי בשום צורה. ואז פתאום הבנתי שוואו, רגע, חסר לי משהו. מה שמיוחד בישראל זה שאתה יכול להיות ישראלי ויהודי בלי לטרוח לעשות כלום. בית הספר נותן להם קצת, אמנם מעט מאוד, אבל נותן קצת מבחינת המסורת או הזהות הישראלית יהודית שלהם. ובבית לא הייתי צריכה להתאמץ. גם הרחוב, שבת מרגישים שבת, אם זה שזה פה ושם ככה פחות, אבל השכנים הם שומרי, הם דתיים, אז אתה מרגיש קצת השבת ואתה מרגיש קצת החגים. יש בלגן בפורים, יש הדלקת נרות בחנוכה, יש משהו. לא הייתי צריכה לדעת או להכיר או לעשות משהו בבית יותר מדי כדי שלילדים תהיה את המסורת ואת החוויה הישראלית שלהם. ואז הגענו לארצות הברית, ופתאום אני מגלה ומבינה שאין לי כלום. לי אין כלום מה לתת להם. לא זכרתי שום דבר מהחגים. באמת מה שלמדתי בבית ספר היה כלום ושום דבר. ומה שחגגנו היה כל כך סמלי, ומצאתי את עצמי שהם חוזרים הביתה עם תרנגול הודו ומדברים איתי על חג ההודיה, ולי אין מה לתת להם. הבית שלי ריק. ריק מתוכן, ריק ממסורת, ריק מזהות. אז אמנם יצאנו באמת מתוך חוויה לבוא ולחוות והכל, אבל נבהלתי והבנתי שמשהו פה לא נכון. אז התחלתי לחפש, והבנו שמקום העבודה של בעלי מאפשר לנו גם לשלוח את הילדים לבית ספר יהודי. אז דבר ראשון הוצאתי אותם מהפאבליק והכנסתי אותם לבית ספר יהודי, שרגע, קודם כל
אני לא מתכוונת להחזיר הביתה ילדים שהם מנותקים, שהם חסרי זהות, שזה היה לי במהות, ואני גדלתי בבית שהוא... אולי צריך להזכיר למאזינים שהשליחות בבנק לאומי, נכון, כשבאים למסע של בנק לאומי הוא תחום בזמן. כן, אבל הוא תחום בזמן יכול להיות ארוך. יצאנו ליחידת זמן של 4 שנים, שיש מי שיחשוב שזה קצר ויש מי שיחשוב שזה ארוך, ועוד הייתה אפשרות להאריך ל7 שנים. מה שאומר שהוצאתי את הילדים בגיל שהוא ממש מעצב, כאילו מאוד משמעותי, עולה לכיתה ב', עולה לכיתה ו', זה משהו מאוד משמעותי בזהות שלהם, בעיצוב שלהם. ומזה כל כך נבהלתי, במיוחד שלא ידעתי אם היחידה תהיה של 4 שנים או של 7 שנים, שבכלל זה מבחינתי מורכב מאוד. אז אמרתי, רגע, אם לי אין בבית מה לתת, אז לפחות אני אשים אותם רגע במקום מוגן, שיקבלו יחד עם החוויה הכלל עולמית הזו גם את הזהות שלנו. כלומר, לא לנתק אותה מהעץ. ובינתיים אני התחלתי ככה לחקור ולברר, כי גם אני בעצם צריכה להתחיל להכיר מה זה החגים היהודיים, מה המסורת שלנו. שוב, באתי מבית שנושא המסורת והדת היה ממנו והלאה, הורים שהם שומר הצעיר, ובעלי הגיע מבית שיש בו מעט מסורת, אבל שוב, לא משהו שהיינו יכולים לתת לילדים. וגם לעצמנו, גם לנו פתאום הרגשנו איזשהו ניתוק מאוד מאוד חזק מהזהות שלנו. ואז בעצם מצאנו את הבית לישראלים אצל הרב לנדה, ומבחינתי היה לי מאוד מאוד חשוב להתחבר. שוב ממקום של באמת של מסורת, ומיד התחברנו כמשפחה אל הבית הזה, וזה מצא חן בעיניי. אני בעצמי הייתי באיזשהו תהליך של מסע חיפוש עוד לפני כן בישראל. הייתי במסע שבו ניסיתי להבין מה המשמעות של העולם הזה, מה התכלית, מה המשמעות של החיים, בשביל מה אנחנו חיים, מי קבע לנו את הערכים, מי שולט לנו במחשבה ומנסה להנדס לנו לפה או לפה, כל מיני דברים שהיו אז ועדיין מסתובבים, וניסיתי קצת ללמוד בודהיזם, קצת זן, והתחלתי קצת יותר ללמוד באמת על המסורת שלנו. כשמתרחקים מישראל, פתאום היהדות שבארץ, למי שמגיע מהרקע שלי, נראית נורא מאיימת, מאוד בכפייה, ויש המון המון שיח אנטי ודברים כאלה. אז לא חשבתי לרגע בכלל לבדוק את המסורת הזו. וכשהגענו לארצות הברית, פתאום התחושה של הפחד באיזשהו מקום, איזשהו אנטי וחוסר רצון בכלל לגעת בדבר הזה, נשארה בארץ. ובארצות הברית יכולתי בעצם לבדוק, אוקיי, מה זה המסורת? למה אני שייכת? אם הילדים שלי חוזרים עם תרנגול הודו הביתה, וזה מרגיש לי לא שייך, אז למה אני כן שייכת? אז באמת הרב לנדה עזר לנו לראות מה יש, את כל העושר הזה שקיים במסורת שלנו, המסורת היהודית, ויכלנו לאט לאט, לוקח זמן, לאט לאט ללמוד מה יש שם ולהתחיל גם באמת להעביר את זה לילדים. אני יכולה להגיד לכם שהיום הילדים שלנו ובעלי הם קרובים למסורת, המסורת ממש מחוברים למסורת, מרגישה להם נפלא, הם חוגגים את החגים, אבל הם ברמת, יש איזשהו רצף על הדת היהודית שאני מאוד מאוד אוהבת את זה, כאילו כל אחד נמצא במקום שהוא מרגיש בנוח עם היהדות. אני מצאתי אני חושב, עמית, אנחנו קפץ, ואני חושב שהמאזינים היו, גם אני, אבל המאזינים היו שמחים לשמוע
ובאמת בהקשר, כמו שאמרתי קודם, השרשרת, דיברנו על הסיכונים וההזדמנויות בפעם שעברה כשאני התראיינתי בחוץ לארץ, ואנחנו שומעים פה את ההזדמנות, זאת אומרת ההזדמנות הגדולה שכמו שאמרת, שמשחררים את הלחץ החברתי מהארץ ולילדים יש הזדמנות ללמוד יותר, אבל תספרי קצת כמה שאת יכולה ורוצה לשתף בתגובה של המשפחה, כמה באמת היה, איך הילדים קיבלו את זה, את היית בחיפוש, איך הילדים קיבלו את התוספת על מה שהם ידעו מהארץ, ובאמת כן. נשמח גם לשמוע את התוצאה הסופית. אז אני יכולה לספר שההכנסה של מסורת הביתה התקבלה בהמון אהבה. היה איזשהו צמא. היציאה לחו"ל יצרה תחושה של ריק, של משהו שהוא לא מרגיש טוב, שהוא לא מרגיש נעים, וזה היה לכל המשפחה. ואז באמת ההכנסה של המסורת הייתה דבר טבעי, הייתה דבר משמח. פתאום אתה מעז להכיר, באמת בלי הסטיגמות ובלי כל מיני מסרים שניסו, שהעבירו לך שהם אנטי. אפשר היה להשאיר את זה בצד, את כל הפחד מהכפייה והכל, להשאיר בצד, ובתוך הבית שלנו זה התקבל, כאילו המשפחה הגרעינית זה התקבל מאוד טוב. הילדים שמחו למסורת, קידוש בשבת, לחגוג פסח עם משפחות אחרות ישראליות, לחגוג פסח עם הרב לנדה, שפתאום אתה רואה איך פסח באמת נראה. אז החוויה מבחינת המשפחה הגרעינית באמת הייתה נפלאה. כשאני התחלתי ללכת עוד כמה צעדים קדימה, אז זה יצר בהתחלה תחושה של רגע, לא לזה כיוונו. ופה נוצר איזשהו אתגר. אני לא הסתפקתי בזה, כאילו המסורת בעיניי הייתה באמת יפה וממלאה, אבל אני עוד התחלתי את החיפוש שלי אחר משמעות של חיים ואמת בבריאה. אני באה מתוך אהבה לעולם הפיזיקה והכימיה והטבע והביולוגיה, וראיתי עולם כל כך מסודר, והיה לי ברור שמשהו פה חסר לי במה שאני קיבלתי לגבי העולם הזה, וחיפשתי את המשמעות, ובאמת הלכתי עוד כמה צעדים קדימה, והבנתי, אני אישית הבנתי שעבורי, אני רואה שיש פה איזושהי אמת, והיה לי חשוב להבין אותה ולבדוק אותה יותר לעומק, מעבר לרמה של המסורת. ואמרתי מלכתחילה שאחד מהדברים היפים, שהיום כשחזרתי לישראל אני רואה את היופי הזה, זה היכולת להיות במקומות מסוימים שונים על הרצף של החיבור ליהדות, שזה אגב משהו שלקחתי באמת מהרב לנדה ומחב"ד, להבין שזה בסדר בכל מקום שבו אתה נמצא, לא לכפות על האחר, לא לכפות על עצמך או דברים כאלה, אלא באמת כל מה שאתה, איך שאתה מתחבר ליהדות, מה שאתה לוקח מהיהדות, זה טוב, איפה שאתה נמצא זה טוב, זה התהליך שלך, זה הדרך שלך, איפה שאתה נמצא בה זה טוב, ולכן גם באמת הקפדנו שבבית לא תהיה כפייה. אבל הרעיון הוא לאט לאט באמת כשאני מתחילה לקבל על עצמי יותר דברים ומעניין אותי יותר ולומדת יותר, אז התחיל איזשהו פחד בבית. בעיקר עם בעלי, הילדים קיבלו את זה מאוד בטבעיות. אחד הדברים שאנחנו לומדים על ילדים זה שהם עם סטגלן. אם ההורים מציגים שככה אצלנו בבית וככה זה טבעי עבורם, אז הם מקבלים. אם מציגים שאמא דתייה ואבא חילוני וזה הטבעי אצלנו בבית, אז מבחינתם זה טבעי. זה ממש מדהים ומקסים לראות אצל הילדים באיזה קלות הם מסתגלים לאמא ואבא שהם שונים, כל עוד יש כבוד והערכה בין בני הזוג. אז אני תהליך באמת ההתקרבות אני שלי. חושב שאולי צריך להוסיף הדגשה
מה שידוע לי ולך על ההתקדמות של אריק בתהליך, אז אולי תספרי קצת על החלק של בעלך אריק. כן, את אמרת שהוא לא נמצא, שהאבא חילוני, וזה לא, את אומרת אולי כדאי, אני לא אוהב להשתמש במילה חילוני, חילוני זה מלשון של חול, ואנחנו מאמינים שכל יהודי יש פה את כל העוצמה של הכל, אבל כן. תאמרי כמה מילים עליו, אז איך הוא באמת, קיבל בסוף. אני רוצה אולי גם מילה אחת במקום לקטוע אותך שוב ושוב, לא היה לי נעים להתחיל עם זה, אבל בשבילי המטפחת זה הפתעה. אז באמת את לא רק שעשית פעולות מתקדמות כאן, אלא המשכת עם פעולות נוספות, ואני חושב עד כמה שאני מבין שהמצב בית הוא לא, הוא בריא, ואנחנו וזה אנחנו רוצים, אני רוצה, ואני חושב שגם המאזינים רוצים לשמוע איך עשית את זה. אז באמת בשנה, היינו 3 שנים בארצות הברית עם מסורתי, כאילו לאט לאט מכניסים את המסורת, ובשנה הרביעית אני התחלתי להעמיק יותר ולהבין שאני רוצה לקחת על עצמי עוד תורה ומצוות, אני רואה בזה אמת מוחלטת ואני רוצה לחיות לפי האמת. יאמר לזכותך הרב לנדה שאתה אמרת לי לאט, קודם כל תלמדי, שזה באמת המלצה מדהימה שאני עם כל חוזר או חוזרת בתשובה, כל מי שמתקרב, זה אחת ההמלצות שאני אומרת לאט, לאט כל אחד בקצב לאט, עושים את זה יחד עם המשפחה, יחד עם בן הזוג, בשיתוף פעולה. אז באמת בשנה האחרונה לשהייה שלנו, היינו 4 שנים בסוף ולא 7, בשנה האחרונה לשהייה שלנו הייתה בהלה בבית. כשאריק הבין שאני בעצם הולכת בתהליך של התקרבות ממש של הדת ולא רק אל המסורת, הוא ניסה לשים לזה ברקס, כי בארץ עדיין היו את כל הסטיגמות האלה, שמי שחוזר לתשובה זה איזושהי כת פגנית, היהדות וכל מה שאנחנו באים, שוב, אנחנו באים מבתים שהם לא שומרי תורה ומצוות, בעיקר הבית שלי, והפחד הזה של מעבר אל עולם שהוא יותר באמת דומה לעולם חשוך ופגני, עדיין היה שם. ואריק בעלי היקר באמת נבהל ואמר לא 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 עד כאן, תעצרי מיד. ואפילו ממש עלו ויכוחים קשים על זה, והיה חשש להגיע לכיוון גירושים, וברוך השם הרב לנדה באמת ליווה אותנו בשנה הזו באופן כזה שזה רגע לאט, תיקחו את הכל לאט, שוחקו על זה, עוד מעט אתם בבית מחדש בארץ ישראל, שתוכלו גם להיות עם המשפחה מסביב בסביבה שהיא יותר מכילה ותומכת, מכילה ותומכת, כאילו אפשר יהיה למצוא שם סביבה מכילה ותומכת. ובאמת אני השתדלתי ללכת בקצב מאוד מאוד איטי, באמת להמתין, יותר ללמוד ולהעמיק בהבנה שלי את היהדות. וכשחזרנו לארץ הדבר הראשון שעשיתי זה התחלתי לחפש באמת עזרה. חשבנו שאנחנו הזוג היחיד של דתייה וחילוני. אחד הדברים שהיה לנו ברור זה שאנחנו באיזשהו שלב היה לנו ברור שאנחנו לא רוצים להיפרד, כי הזוגיות שלנו הייתה ועדיין ברוך השם מאוד טובה, מאוד אהבנו אחד את השני, מאוד התאמנו אחד לשני, ולא רצינו להיפרד, לא רצינו לפרק את הדבר היפה הזה. אז התחלתי לחפש מי יודע איך בעצם בונים בית שבו יש פערים באמונה. לאחר חיפוש, אני אומרת הקדוש ברוך הוא שלח, אריק יגיד בשפה שלו שבמזל, מצאנו את העמותה שנקראת התקשרות זוגית, שזו עמותה שבעצם מדריכה זוגות עם פערים באמונה איך בונים זוגיות ובית למרות ועל אף אותם פערים באמונה. ובאמת למדנו שם המון דברים יפים.
קודם כל הדבר המרכזי הוא שאנחנו לא כופים אחד על השני את הדרך שלנו, כאילו אני לא מנסה להחזיר בתשובה את אריק, ואריק לא מנסה להחזיר אותי בחזרה, כלומר בשאלה. הרעיון הוא שאם אנחנו אוהבים אחד את השני, אז אנחנו צריכים לכבד את המקום שבו כל אחד בחר להיות, גם אם אנחנו חושבים שזה מבחינתנו השקפת העולם לא נכונה או משהו כזה. מה שלי היה מאוד חשוב בתחילת הדרך זה שאריק הכיר יהדות מהי. אז באמת התחלנו את המסע של להכיר מהי מסורת יהודית בארצות הברית, אבל היה לי חשוב שהוא יבין שאין פה באמת איזשהו משהו פגני, איזושהי כת שהיא כולה חשוכה, שיושבת על איזשהו משהו שהוא חסר באמת היגיון וערך. אז הוא הצטרף אליי פעמיים כדי בכלל להכיר מה זו אותה יהדות, מאיפה היא באה, מה השורשים שלה. אנחנו באים מעולם שבאמת לא ידענו כל מיני חכמים מתוך היהדות, לא הכרנו את רש"י, לא הכרנו את הרמב"ם, לא הכרנו את הרמב"ן, לא הכרנו אף אחד, לא ידענו שיש חוכמה בתוך היהדות, לא ידענו שיש כל כך הרבה חשיבה על מוסר, על דרך ארץ, וכמובן על כל נושא החוקים, הכללים של היהדות. אז דבר ראשון היה לי חשוב שהוא יראה שאין פה איזה משהו פגני, אלא יש פה המון עומק. גם אם הוא בוחר, וזה לגמרי בסדר, כל אחד והבחירה שלו, הוא בוחר לא לקחת על עצמו את הדברים האלה, לא בוחר להעמיק בזה מעבר למה רק כדי להוריד את הפחד שאשתו נפלה לאיזושהי כת. אני רוצה, וברגע אני רוצה אם אפשר כמה נקודות מאוד מאוד יפות ששמענו. אז דבר ראשון, באמת ההזדמנות של הפתיחות לשינוי בחוץ לארץ. אני רוצה להחזיר אותך, אם תרשי לי, לקבלה של הילדים. דיברת גם על נקודה חינוכית שהיא מאוד מאוד חשובה, ונשמח קצת עוד תובנות, זה שאם יש דברים מוסכמים בבית, הילדים מקבלים אותם, סטנדרטים של הבית. ודבר נוסף, לשמוע איך הילדים קיבלו. למדנו איך אריק ואת למדתם לקבל אחד את השני. אנחנו רוצים גם לשמוע קצת על הילדים, איך הילדים חוו, איך הילדים מסתכלים אחורה על החוויה של חוץ לארץ, זה גם כן אולי בתחום של הרילוקיישן, איך הם זוכרים את החוויה כחיובית או כמאתגרת, וגם איפה הם היום. אז קודם כל אני אגיד, הילדים שלי הם ילדים חזקים נפשית, עם מיומנויות חברתיות מאוד מאוד טובות. כשאנחנו הגענו לארצות הברית, היה לי ברור שאת השנה הראשונה אני משקיעה שלילדים תהיה קליטה טובה. זה אומר להתחבר ולחפש משפחות שיש להם ילדים בגילאים של הילדים שלי, ולוודא שהם מצליחים לייצר את אותה רשת חברתית, ובאמת זה היה תהליך מדהים. היו לנו אנשים בבנק לאומי, משפחות בבנק לאומי שמאוד עזרו לנו בהיבט הזה, ואחר כך באמת הבית ספר היהודי מאוד סייע, ואחר כך אצל הרב לנדה למדנו להכיר עוד ילדים. היה לי מאוד מאוד חשוב שהילדים יקלטו מבחינה חברתית בצורה טובה. לא עניין אותי הלימודים בהתחלה בגרוש, לא מעניין כלום. קודם כל הבריאות הנפשית, החוסן הנפשי של הילדים, וזה קורה כאשר משדרים להם שיקחו את הזמן ללמוד את השפה, הכל בסדר, אף אחד לא מצפה מהם מציונים כרגע, שהדבר החשוב ביותר שהם יצליחו להתחבר לילדים האחרים, ושיהיה להם חברים ושיהיה להם טוב. אז בהיבט הזה באמת היה תהליך קליטה מאוד מאוד טוב. וברגע שהתחלנו להכניס גם המסורת, היא מחברת גם עם הקהילה הישראלית מסביב, שזה דבר נפלא, כי זה מאפשר להם חוויות משותפות עם ילדים אחרים. אחד הדברים שראיתי זה משפחות שלא היו מחוברות,
ואחר כך לאורך השנים אתה גם רואה את הילדים, קודם כל אני אומרת, מבחינת הילדים החוויה הייתה נפלאה. הם חוו חוויה נהדרת מבחינתם, באמת הייתה שם צמיחה, הם הכירו דברים, זה הייתה מבחינתם הזדמנות להיכנס אל המסורת היהודית בצורה שהיא טובה, לקבל שם את הבסיס בצורה טובה, בלי כל מיני רעשי רקע מסביב, שליליים. אז החוויה שלהם, גם של השהייה שם, עם החברים החדשים, עם השפה שהם ממש שמחים שיש להם אותה עכשיו ברמת שפת אם, שמאפשרת להם להרחיב את הלימודים שלהם במה שהם לומדים היום. אז הקליטה שלהם שם הייתה נפלאה, החוויה שלהם שם הייתה נפלאה, הם נהנו מאוד מהיהדות, נהנו מאוד לחגוג את החגים שם. אז באמת השהייה שם הייתה טובה. החזרה לארץ גם כן, שוב, לקחתי את הזמן, דבר ראשון לוודא שהקליטה שלהם חזרה בארץ תהיה מבחינה נפשית שהקרקע תהיה הכי נכונה לקליטה. זה אומר כבר שנה לפני לראות לאיזה בתי ספר הם נכנסים, שהם יהיו עם החברים הקודמים שלהם ששמרנו איתם על קשר, זה לוודא שלא יהיה להם פער בלימודים לפני החזרה לארץ, ואז באמת הם חזרו לארץ. ועכשיו הנושא של היהדות היה קצת יותר מורכב, כי אני ואריק רק התחלנו לבנות מחדש את הזוגיות שלנו. זה אומר שלא הייתי יכולה להתפנות לנושא של יהדות אצל הילדים יותר מדי. לא רציתי לערער את הזוגיות, והכנסנו אותם לבתי הספר החילוניים שהם היו רגילים אליהם לפני היציאה לארצות הברית. קודם כל מבחינתי היה לבנות את הזוגיות. הבית היה מאוד מאוד חשוב. כל הזמן הבריאות הנפשית של הילדים ושל כל המשפחה עומדת מול העיניים שלי. אז לא נגעתי בילדים. יובל נכנסה כיתה ו' לאותו בית ספר ואותה כיתה שהיא הייתה בה בכיתה א', עם אותן חברות ששמרה איתם על הקשר במהלך אותם 4 שנים. עומרי נכנס לחטיבה, לכיתה ט', עם החבר הכי טוב שלו מהיסודי, שגם כן הוא שמר איתו על קשר, ונכנס למדעית הנדסית בבית ספר חילוני. ורק אחרי שאנחנו התחלנו לבנות מחדש את הזוגיות שלנו מתוך באמת כללים של כבוד ולא של כפייה, והבנה שזה תהליך שהוא הדרגתי, ובאמת כל משפחה במקום שבו, בקהילה שאליה הצטרפנו, אנחנו הצטרפנו לקהילה של זוגות ומשפחות עם פערים באמונה. ושם באמת, כמו שאמרתי, עמותת התקשרות זוגית, אנחנו לומדים איך בונים את הבית שמאפשר לכל אחד למלא את הצרכים שלו, את הרצונות שלו. הדגש הוא שאני אוהבת אותך ורוצה שלך יהיה טוב. אתה בוחר איך, אתה בוחר את התפיסת העולם שלך, אני לא כופה עליך. אם אני אכפה על הבן אדם האחר את התפיסת העולם שלי, אז אני לא אוהבת אותו, אני אוהבת אותי, אני רוצה שהוא יהיה אני רוצה שהוא ישרת אותי, אבל לא. אני רוצה שאתה תהיה טוב, שתהיה מאושר, והביחד שלנו חזק יותר כשאתה מאושר. אז כל אחד מאיתנו לקח על עצמו להפוך את האחר למאושר, ולאפשר את מילוי הצרכים. ואחד הדברים שלמדנו בעמותה זה שכל בית בונה את המרחב שלו, כמה יהדות, כמה כללים, כמה חופש, כל אחד בונה את זה אחרת, בהתאם למה שמתאים לך, למשפחה שלך, ספציפי. אז הילדים שלי, כמו שאמרתי, הם שומרי מסורת, הם אוהבי יהדות, הם מדברים את השפה היהודית, כמו שאני קוראת לה, ובאותו זמן הם גם מדברים את השפה הלא דתית. והבת שלי סיפרה לי על הקשיים שלה. זה לא היה פשוט. זה בית שמצד אחד כן מכיל ואוהב גם את זה וגם את זה, מאוד מעריך גם את הערכים שקיימים בעולם הלא דתי וגם את הערכים שקיימים בעולם היהודי, אבל היא נמצאת בבית ספר שהוא היה מאוד מאוד... עמית,
עמית, הזמן שלנו מסתיים, אני רוצה לסיים. אז באמת אנחנו למדנו המון, זה ממש ממש עוצמתי הסיפור, אני בטוח שיש לך עוד הרבה תובנות ומה לשתף את מי שעושה רילוקיישן, אבל דבר ראשון, כמו שאמרת, זה באמת ההזדמנות, לקחת את ההזדמנות של הרילוקיישן לפתיחות, למצוא, לתת נופך נוסף. מסר נוסף זה גם עם המשפחה, לבנות משפחה בריאה והילדים. שבוע טוב. שבוע טוב.